אוקיי, עכשיו חידון, תגיד לי מה משותף לשירים. כן. עוד ישמע בערי יהודה, אתה בטח מכיר את הלחן. אפשר גם לשיר, אדון עולם אשר מלך. כן. עושה שלום במרומיו. עושה שלום במרומיו, יברכך. מה, מה משותף? שאלה הכי קלה שנשאלתי בחיים שלי. כן. כולם שריד של אותו פסטיבל נהדר, פסטיבל הזמר החסידי. וזה הזמן לגלות לך. היו שלושה פסטיבלים, אני אגיד לך אז, בראשית שנות ה-70. היה פסטיבל הרגיל, היה פסטיבל הילדים, היה בעצם פסטיבל חסידי. גם מזרחי. פסטיבל, שימי לב איך קראו למזרחי, פסטיבל לזמר בסגנון עדות המזרח. איזה שם יפה. אחרי זה שינו אותו לדרור, כי אמרו לא יפה להגיד עדות המזרח, אבל מאוד יפה. יפה. אז רגע, אז לפני שנגיד שלום לאורח, בוא נזכר בפסטיבל הזמר החסידי הראשון. כך זה נראה. כן. דודי פה מתקן אותנו שזה היה הפסטיבל השני. כן, כי הראשון לא הוסרט. חבר הכנסת, אם היה מוסרט היו מאבדים בטח, חבר הכנסת עקיבא נוף, גם את המילים, גם את הלחן, הוא כתב חלק גדול מהשירים. לא, המילים לא, המילים המקורות. מילים המקורות בוודאי, איזה דביל. אבל כן, הלחן צמד דרום, ציון צדוק. אבל רגע נציג אותך, דודי, אתה חוקר מוזיקה, מציינים עכשיו 50 שנה לפסטיבל הראשון. אולי נתחיל מהסוף, למה הפסיקו? הפסיקו ב-92? הפסיקו ב-87, 92 לפי ויקיפדיה, אבל זה... אוקיי. 87 הפסיקו, כי כבר הרגיש, מיקי פלט, שהיה המפיק, הוא ונחום בייטל, הרגישו שזה כבר ממצא את עצמו, שכבר... הרגישו שלא מרוויחים כסף, לא מצלעת עצמו בלשון העסקים, לא מרוויחים כסף. זה תקופה אחרת כבר, זה זמנים אחרים. אנשים הפסיקו להגיע? מה זה הפסיקו להגיע? זה כבר מיצה את עצמו, כבר כמה אפשר לחרוש על אותו דבר. כמו שפסטיבל הזמר הרגיל והמזרחי הפסיקו, גם בערך בשנות ה-80, אז גם הפסטיבל החסידי, וחבל דווקא... תשמע, זה הביא לנו כל כך הרבה לעיתים, כל כך הרבה שירים, שמה שנקרא, היום יש לנו את אישי ריבו ועוד איזה כמה, והיו כל כך הרבה לעיתים. ומה שמעניין שרוב הזמרים פה, שהופיעו בפסטיבל, לא היה להם כיפה. לא היה אף דתי, זה בסדר, זה ידוע. חוץ לצמד רעים, חוץ לצמד רעים. בוא תגיד למי היה, שמו את הכיפה בשביל הפסטיבל. לא, לא, נכון. ארי, אתה מפיץ פה השמועות. לא! אתה רואה את הערך בוויקיפדיה מתעדכן לפי השמועות של ארי. אני רוצה להגיד לך משהו על צמד רעים. אני באמת חושב שכל מי שעושה איזה אירוע יכול ובשמחה להזמין אותם. הם נהדרים, הם נהדרים פשוט. הם נולדו בפסטיבל הזה. בפסטיבל הזה. נכון מאוד. על הפסטיבל הזה, דרך אגב, כאילו, על בסיס הפסטיבל הזה, את מכירה את המערכון הידוע של רבקה מיכאלי? רק ירושלים 02. עשו גם לפי הפסטיבל, כאילו, אמרו, נכון, אמרו. תן לנו. אמרו למעשה שכל השירים בפסטיבלים אותו דבר, וההבדל הוא רק הסגנון. נכון? הייתה ביקורת כזאת. תן לנו אבל באמת רכילויות שלא הכרנו מהפסטיבלים האלה. יברכך, השיר שזכה במקום הראשון בפסטיבל השני, שראינו וידאו, למעשה אף אחד לא רצה לשיר אותו. כבר בפסטיבל הראשון, מיקי פלד ומנשה לברן, שהיה מנהל המוזיקלי, הציעו את השיר הזה לכל האומנים, יגאל בשן, עדנה לב, אף אחד לא רצה את השיר הזה, טענו שהוא שיר משעמם. בסוף, אילנה רובינה, שהייתה זמרת פופולרית, חזרה מצרפת ממש ב-1970, ולא היה אף שיר שיכלו לתת לה, את השארית, לקחה את זה וזכתה במקום הראשון. יאללה, בוא נשיר. וראה בנים לבניך, זה היה פזמון הידוע. שלום, ואני מוכן להתערב שאילנה רובינה בפסטיבל הזמר החסידי, נכון, מאוד יפה, בעזרת השם אצלך מקרוב, אני בטוח שאילנה רובינה בפסטיבל הזמר החסידי, לבשה בגדים אחרים ממה שהיא לובשת בפסטיבל הזמר הרגיל. אנשים התאימו את עצמם לנכון. אבל לא באופן, אתה יודע, לא שמלות וכאלה, לא באופן יותר מדי קיצוני. כיפה הייתה... כי הם רצו... כיפה הייתה פרית חובה או שאכלו... לא, לא הייתה פרית חובה. לא הייתה פרית חובה, אבל היו כאלה ששמו. כל הפואנטה של הפסטיבל הייתה להראות שאפשר... שגם חילוניים ישירו שירים, שירי דת, כן. והדתיים גם יכולים להתמזג. היה מנחה מיתולוגי, לא מי? מני פאר היה המנחה. מני פאר היה המנחה. ורבי שלמה קרליבך כתב הרבה להיטים, למשל לשלושרים, הנה אפילו תקליט. לשלושרים, לקיבוצניקים, באמת. שלושרים, שלום חנוך, בני וחנן, שרו את והאר עינינו. בסדר, אבל בוא נאמר משהו כזה, זה לא שהם התקרבו לדת, הם התקרבו לכסף. אני לא יודעת כמה באמת היה תקציב לאמנים בפסטיבל הזה. תאמין לי שבני... צביקה פיק למשל שר את שמע ישראל. מי היה מאמין שצביקה פיק עם כיפה? עם כיפה היה. נו, אז בגלל זה, כי זה היה בטלוויזיה, ועדנה לב שרה את ידיד נפש אב הרחמן. שגם יש סיפור על זה, אם יש לנו 10 שניות. השיר הזה, מנשה לברן קבע עם יגאל בשן, ועדנה לב גשה. הנה, יגאל בשן, יש פה את שים שלום. נכון, שים שלום, הוא שר פה גם את השלושה דברים. ויגאל בשן היה אמור לשיר את השיר הזה. הוא הגיע למנשה לברן הביתה, כי שם הוא היה מציע את השירים. ויגאל בשן לא רצה את השיר הזה, הוא אמר, הוא רוצה משהו פופי כזה, כמו שים שלום. עדנה לב במקרה הקדימה את הפגישה.
שמעה את השיר הזה, התחילה לריב עם יגאל שהיא רוצה את השיר הזה. כל הכבוד לה. בסוף היא לקחה את השיר הזה וזה הגיע מקום רביעי או חמישי. דודי, אני חייב להגיד לך משהו. וואו. תודה רבה על כל מה שאתה עושה לשימור הזמר העברי. תודה לך. אתה איש יקר, עזוב לי, אתה איש יקר שצריך לקבל פרס. האיש הזה הוא אנציקלופדיה של הזמר העברי, הוא תעד אותו ב-10-20 שנות האחרונות, 20 שנה האחרונות, הוא נותן כבוד לאומנים ותיקים. תודה רבה לך, דודי, חולה עליך. תודה רבה, תודה דודי. זהו, מה עכשיו? פסטיבל הזמר של ילדים, משהו?